בדקתי עם כל מיני אנשים מפוקפקים, אנשים שאפשר לשלם להם כסף, בדקתי מסלולים שאפשר ללכת שהם לא מכוסים במצלמות, בדקתי על רעלות פנים באמזון, בדקתי על מכשירי פריצה, על כפפות, כל הציוד בעצם להשמיד את הדבר הזה ולאפשר לבחורים, כי זה האופציה היחידה שראיתי. וזה מגיע עם איזה כעס פנימי, אבל ברגע שהכעס הזה נגמר, יכלתי לחשוב בדרך הגיונית. הבנת עכשיו איך אפשר לשפר. בדיוק. שלום, ברוכים הבאים לפרק השלישי של הפודקאסט טוב עם מייסוב. היום אנחנו נדבר על סדר יום. היום נמצא איתי לוי יצחק ישראל. לוי יצחק, ספר לנו טיפה עליך, מאיפה אתה מגיע, איפה למדת, מה אתה עושה בקבוצה. דבר ראשון לחיים, אחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לנבואות. חיים. חיים. דבר ראשון, יישר כוח, תודה על הכבוד. מאור שהזמנת אותי פה לפודקאסט. אני אשמח לחלוק את החוויות שלי בקבוצה. כי כל עשייה של יחיד שהיא יכולה להפך להיות עשייה של רבים, זה זכות מאוד גדולה ונפלאה. קוראים לי לוי יצחק ישראל, כמו שאתה אמרת, אני גר בביתר עילית. למדתי ישיבה קטנה באור יהודה, ישיבה גדולה בדעת שברחובות, מי שמכיר. הגעתי לפה לקבוצה קצת באיחור, היה איזה חתונה של מישהו. בכל אופן, לגבי הנושא, פשוט כוון אותי לפי השאלות, ואני אענה. כמה זמן בערך איחרת לקבוצה? הגעתי בכ"ב אלול, היה חתונה של חבר, לא חתונה של חבר, חתונה של אח של חבר, אבל אותו חבר, חלק מהשכנוע להביא אותו לקבוצה היה להישאר איתו אז לחתונה של חבר שלו, של אח שלו, ואז הגענו ביחד לקבוצה, באיחור הגענו בכ"ב. שבוע איחור. כן, שבוע איחור. אבל יש משהו בימים הראשונים שכדאי שלא להפסיד, בערך כמו בימים האחרונים. אבל ברוך השם, פיצנו על המעבר. אתה נותן פה רמיזה על הימים האחרונים, אוקיי. טוב, אז היום אנחנו מדברים על הסדר יום. אני רוצה לשאול אותך ככה. בגדול זה אחד הדברים הכי חשובים. אם אין לך כאן את הסדר יום, כל היום שלך הולך לפח, זה באמת לא שווה, וכל השהות שלך כאן לא שווה יותר מדי. אתה יכול להסביר לי בבקשה במה זה מתבטא החשיבות של הסדר יום? למה זה כל כך חשוב? סדר בכללי דבר חשוב, אני לא חושב רק ביום. סדר בארון, סדר בראש, סדר בלימוד, סדר בעשייה, בעצם סדר בכסף, סדר בעצם בכל דבר. אתה יכול להיכנס, לצורך הדוגמה, נביא לזה דוגמה פיזית, דוגמה מעולם החומר. אתה יכול להיכנס לחדר ולראות כל החדר מס, בלגן. אבל אם אתה תשקיע שעה סדר, אתה תראה שכל דבר נכנס למקום שלו. זאת אומרת, אתה לא צריך להוציא דברים מהחדר לפעמים. אתה מבין? אתה לא צריך להוריד מטלות, אתה צריך לסדר אותם. הכל נמצא פשוט לא במקום שלו. נכון לגמרי. וככה גם הסדר. אני שאלתי לפני כמה ימים חבר, אם הוא יכול לעזור לי במשהו. הוא אמר לי, אין לי זמן. עכשיו, אני יודע יש לו זמן. אבל אמרתי, מה, הוא משקר? הוא לא משקר. הוא מרגיש שאין לו זמן. למה? כי אין לו סדר. הוא מרגיש שלמשל המטלה הזאת והזאת תופסת לו חצי יום. כי הוא לא יודע לסדר אותה. ברגע שהוא יסדר אותה, הוא יודע שהוא יכול להכניס כביסה, ללכת להספיק מנחה, לחזור לכביסה, להגיד בינתיים חיטת רמב"ם, או לעשות טלפון למשפחה בישראל. זאת אומרת, שעות ביממה אתה לא יכול להוסיף. הרבי אומר את זה באחד מהדבר מלכוס, אני חושב דבר מלכוס זה פרשת פנחס, אתה לא יכול לעשות 25 שעות ביממה, אבל אתה יכול שהניצול זמן של ה-24 שעות תהיה באופן מדויק. ומי לנו כמו הרבי שאנחנו יכולים לראות שהסדר יום שלו על השעון. כן, על השעון. לא על הרבי 25 בגשמיות, כן? הרבי אומנם למעלה מהזמן, אבל הרבי גם פועל דרך הזמן. והרבי עונה למיליוני מכתבים במצטבר. מנהיג, כל העניינים, כן? אנחנו לא צריכים לספר על הסדר יום של הרבי. אבל זה הניצול של הזמן, זאת אומרת, כמה אתה מצליח לדחוס ושהזמן יהיה איכותי. אז העניין הזה של העבודה של הזמן זה עבודה של הבן אדם עם עצמו. להצליח להגיע למיצוי הזה, וזה ניסוי וטעייה, זה לא על היום הראשון. כאילו, אם בחור שואל אותי להגיע למיצוי של זמן, זה לא בחודש הראשון. לא על פי טבע.
זה הרבה ניסוי וטעייה. זה ללמוד את המערכת, להכיר את הסדרים, להצליח לשמור עליהם, ורק מתוך זה להגיע למיצוי מקסימלי. אני יכול להגיד לך בעצמי, אני לא מתבייש להגיד את זה, המיצוי זמן שלי המקסימלי, ולא הגעתי למקסימלי, כי אנחנו כל הזמן נשמע לעלות, אבל אתה יודע שהסדר יום היה מלא, הגעתי בחודשים האחרונים של הקבוצה. זאת אומרת, זה היה בעלייה, זה תמיד בעלייה, אתה תמיד לומד איך לדחוס עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. אבל בהתחלה, אתה יודע, אתה עדיין בהתארגנות, אתה עדיין לא יודע איך נעשים דברים, ממילא לוקחים לך יותר זמן, אתה לא התרגלת לחברותות, לחומר הנלמד, אז דברים לוקחים מצד הטבע יותר זמן, ולא צריך להתייאש מזה, כן? זה תהליך עד שאתה מגיע למקום הזה. כן, חד משמעית. כל דבר הוא תהליך, כל דבר אמיתי הוא תהליך. אם חלמת אם אתה הגעת לאברסט מחר, אז חלמת, אתה מבין? בעזרת השם. ואתה רוצה לתת לי לדוגמה על הסדר יום שלך, איך אתה מנצל את הזמן? אני פשוט יכול לחזור את הסדר יום, אבל טוב. אפשרי גם. אבל שהשומעים יסתכלו על זה כתוצאה מוגמרת. כן, יכול להיות גם רצוי ויכול להיות מצוי, הכל טוב. אוקיי, בסדר. אז השעון המעורר הראשון שלי מצלצל ב-6:30 בבוקר. יש לי עוד כמה שעונים מעוררים, עד שאני מצליח לגרד את עצמי במיטה, ברוך השם. בסביבות, בוא נגיד 6:50, כמה מיטה, נטילת ידיים, מודה אני כל ההקצנות. לאחר מכן מעיר כמה חברים קרובים, שאני מעיר אותם באופן קבוע. בעזרת השם, הם עוד מעט יגיעו למצב שהם קמים לבד, בינתיים אני מעיר אותם. 7 בעיקרון אני יוצא מהפנימיה לכיוון המקווה עם הקורקינט. מגיע למקווה, טובל. 7:25 נגיד יוצא מהמקווה, מגיע ל-770, עושה קפה מהר, עוגיות, מה שיש, לפעמים יש פינוקים של החיים. אז אני מזהיר אתכם, לא לפספס, חבר'ה, ליד הבימה בדרך כלל פותחים שולחן בסדרי אשכם, פינוקים של ימות המשיח. בכל אופן, 7:30 משתדל להיות מול הספר, אבל בדרך כלל יש לך את ברכות השחר, את ההשלמות, העניינים. 7:30 מתחיל ללמוד. עכשיו פה אני רוצה לתת איזו המלצה ברשותך. הסדרים של הישיבה מבחינת העניין, הם יכולים להיות 1:30, שעתיים וכו', אבל מאוד מאוד מומלץ, גם מצד היכולת שלנו והמיצוי שלנו, לפצל את הסדר לשתיים, עשיתי את זה בהרבה דברים. הסדר חסידות הוא מ-7:30 עד 9, דהיינו 1:30, יש לי בו 2 חברותות. 45 דקות, 45 דקות. נכון לגמרי. אני ככה מרגיש שהחברותה יותר מנוצלת. אם אני נכנס לחברותה בראש שיש לי 1:30, בדרך כלל חצי שעה הולך על נייס. אם אני יודע שיש לי 45 דקות, יש לי חומר, יש לי ספק, אני מאוד מאוד ממהר. דבר ראשון, זה פלוס ראשון. הפלוס השני, זה שזה פשוט נותן נברור למוח. כשאתה מחליף גם חומר לימודי וגם בן אדם, זה פשוט עושה פרש, זה עושה לך התחלה מחדש. כן? רענון, כן. כן, רענון, וגם מה סדר חסידות ערב, גם אותו דבר, מ-8 עד 9:30, 9:25 מתחיל יחי, גם אני עם 2 חברותות, זה ככה בסוגריים, נגיע לזה. בכל אופן, אז החברותה... יש לך הרבה חברותות ביום? כן, אבל זה גם תהליך שקרה, כן? המספר הוא עולה, אבל העיקר זה הניצול זמן בתוך החברותה. אני לא חושב שכמות החברותות באמת יכולים להעיד על הניצול המלא של הבחינה הלימודית. אבל כן, אפשר להסתכל על זה כאחד הסימנים. בכל אופן, אז סדר חסידות מפורק לשתי חברותות. החברות הראשונה היא בתרס"ו, המסלול של יששכר זבולון. אגב, מאוד מאוד ממליץ לכל מי ששומע. כמובן, אם הוא רוצה לקחת מסלול בהלכה או מסלול וזה, אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה יששכר זבולון, אבל זו תוכנית בעצם לימודית, שאיגוד תלמידי הקבוצה עושים, וגם מתגמלים את הבחורים בכסף. בכל אופן, זה המסלול תרס"ו, 45 דקות הראשונות של הסדר. לאחר מכן, לקחתי את המלוקת של הרבי, כל המאמרים, לא סיימתי את כל 6 חלקים, אבל אנחנו בדרך, ברוך השם. לאחר מכן, 9:00, אז 9:00 היום, במצב הנתון, אני טס עם הקורקינט לארגן ברובשקין את הארוחת בוקר לבחורים שלא רשומים בפורטין. הלו"ז המיוחד שלך. כן, בכל אופן. לא רק שלי, ברוך השם יש כמה וכמה בחורים שנרתמים למשימה, אי אפשר לצלוח את זה לבד. ברוך השם יש כמה וכמה שנותנים מכספם, מממונם ומזמנם, בעיקר מזמנם, לעזור לי בפרויקט הזה. בכל אופן, 9:50 בדרך כלל, אני כבר טס חזור אחרי שחתכנו סלט, הכנו טחינה, כל העניינים. שירת יחי, נכנס מזיע, מניח תפילין ותפילה שחרית עם הרבי. בדרך כלל מסתיים ב-11, עד שאתה מסיים את התהילים, עד שאתה פה, שם, עניינים כל ההשלמות. 11 זז לארוחת בוקר. ואז אתה הולך לפורטין? הולך לפורטין, תולה שם שלט וממשיך לארוחת בוקר בוושינגטון, סתם, אני צוחק. אוקיי, אז נעריך על זה גם בהמשך ותסביר לנו על כל העניין. שום בעיה. בכל אופן, לאחר שחרית, כמו שאמרתי, אני הולך
לפרוס שם את ארוחת בוקר, יש שם גם בחור שכבר מכין את החביתות וכאילו, קיצר, אני לא אעריך קצת על העניין הזה. בכל אופן, ארוחת בוקר בקרת המזון, שוטף קצת כלים וחוזר לסדר. אני בדקתי בתחילת שנה מה היכולת שלי וראיתי שאני לא יכול להתחיל את הסדר, מבחינת העניין בשעה שהישיבה מתחילה אותו. אני בדרך כלל בבוקר צריך יותר זמן לאכול, לא אוהב לרוץ, אתה יודע, דקה אחרי ארוחת בוקר, אז מלכתחילה מתחילת שנה ניגשתי למשגיח וביקשתי ממנו כמה אישורים כלליים שיעזרו לי למשך כל השנה, לא כל בוקר אני צריך לבקש אישור, אז ביקשתי אישור רשמי להתחיל את הסדר ב-12 בצהריים, מי שמרגיש שזה חיובי לו, ועד זה יחזק לו את השמירת הסדרים, בפרט בסדרי בוקר, שיעשה את זה, אבל לא מתאים לכל אחד. בכל אופן ביקשתי אישור ב-12, אז אני מתחיל מ-12 עד 1 חברותא בכללי חינוך והדרכה של הרבי הרייץ. זה לא ניגלה, אבל זה החומר שבחרתי, מקום שלי בו חפץ, איך שנקרא. בכל אופן, לומד, שם פה בסוגריים, מסכם, מאוד מאוד חשוב לסכם, כי אנחנו מטבע בני אדם שוכחים. הסיכום הוא מאוד מוריד את הנקודות של סוף הלימוד, מאוד נותן לך תחושה שתפסת משהו מהלימוד. אני יכול לספר לך איזה משהו, דיברת על זה שאתה מסכם, ישר אחרי מה שאתה לומד מהרבי הרייץ. אם אני לא טועה, פעם אחת הייתי באיזו התוועדות עם הרב גולום, אומרים, אחד הטובים בחסידות. אמרתי לו, שמע הרב, אני כל הזמן שוכח דברים. אין איזה סגולה לחבדניק עם משהו לזכור. הוא אומר לי, האמת בלובביץ' אין יותר מדי סגולות, אבל שאלו פעם אחת הרבי הרייץ אולי, יכול להיות שאני טועה, אבל שאלו את הרבי הרייץ, הוא אמר לקחת את היין של ההבדלה ולשים על המצח. עכשיו, אני לא יודע אם זה סגולה או שהרבי הרייץ מסתלבט, אבל אין לי בעיה לנסות. טוב, אוקיי. אז בואו נשים יין ונסכם, אבל בדרך הטבע הסיכומים מאוד מאוד עוזרים. אז את החברותא שלו אני מסיים ב-1, מ-2 אני מתחיל חברותא חדשה בשער הביטחון, מ-1, כן, מ-12 עד 1 חברותא בכללי חינוך והדרכה, מ-1 עד 2 חברותא שנייה בכללי חינוך והדרכה, הסדר מסתיים מ-2:15, אבל... אתה לומד אותו דבר? לא, כללי חינוך והדרכה, מ-1 עד 2 שער הביטחון של רבנו בחיי, גם עם פירושים של הרב יצחק ארד. גם פה אני ראיתי ששעה זה הזמן שאני יכול ללמוד, ספציפית בסדר הזה, אז ביקשתי מהמשגיח פשוט מ-2 עד 2:15 לנוח, הוריד את הראש לפעמים, הולך לפינת קפה, עושה לי קפה, זה התרעננות, ואז גם הסדרים הם עגולים, כן? מ-1 עד 2, בשביל גם לעזור לי לארגן את הסדר יום בצורה עגולה ומאורגנת. לאחר מכן, ב-2:15, בעצם מתחילה ארוחת צהריים. בדרך כלל אני לא אוכל ארוחת צהריים מלאה, שבע מהבוקר, ברוך השם, אז הזמן הזה די פנוי. כרגע עם הפרויקט אני פשוט הולך לעשות קניות, מברר תפריט, ירקות, בשר, עוף, מה שצריך, מקפיץ את זה למטבח, וכל העניינים שם שצריך לסדר, חיתוכים, עניינים, בישולים. לגבי ארוחת צהריים, זה כל כך קרוב לארוחת בוקר, אתה רק מסיים אותה ב-11:30, 11:45, אגב ב-2 אתה לא באמת רעב, אתה פיצצת את עצמך בבוקר, זה לא... אתה יכול לנשנש, להוסיף משהו, זה לא ארוחה עכשיו שאתה תשב איזה חצי שעה. לבחורים שאוכלים בפורטי אני פשוט ממליץ לשמור, זאת אומרת בקרים שלו זה, כי אם אתה מתעלם לגמרי מארוחת צהריים, בדרך כלל בסביבות 4 בצהריים, 5 זה כבר ממש מציק לך, אז לשמור אוכל זה פתרון מצוין, ואז ב-3:30, 4 אתה כבר נהיה רעב, אתה פשוט יכול לאכול את זה, אמנם קר, אבל שלא יפריע לך ללימוד אחרי זה. אז בשעה 3:10 מתחיל יחי, 3:15 תפילת מנחה עם הרבי, לאחר מכן 3:30 מסתיים, בדרך כלל גם עושה עוד איזה שתייה, משהו שנוכל להתחיל את הסדר, אולי קצת מביא עוגיות מהזה, בדרך כלל מביאים שם בפינת ההפתעות, מי שלא יודע מה זה פינת ההפתעות. ליד הפינת קפה. כן, ליד הפינת קפה, יש שם כל מיני הפתעות, קשרות למהדרין, סתם, אני צוחק, כי צריך לשים לב להכשר, זה מה שהתכוונתי לרמוז. גם לתאריך. כן, לתאריך, להכשר, כן, ראוי למאכל אדם, מאכל בן דורסאי, כל ההגדרות ההלכתיות שנוגעות לאוכל. בכל אופן, איזה משהו קטן, מתוק, להתחיל איתו את הסדר, בטוב איך שנקרא, כי זה צמוד למנחה, אז זה רצף כזה די ארוך. יושב עם החברותא, אנחנו לומדים גמרא, בזמן הזה גמרא באופן עיוני, ברוך השם, מאוד מתעכבים על החומר, פחות הסגנון של גירסה, למרות שגירסה זה שייך לאחרי צהריים, אבל שוב פעם, כל אחד משהו יותר מתחבר. אני גם לומד עיוני בצהריים. כן, אני מרגיש שאני ספציפית גם בטבע שלי, בבוקר אני פחות בנוי לעיוני. בצהריים, אחרי שכבר למדתי כמה שעות, אני יותר פתוח לעיוני, אבל שוב פעם זה תלוי בן אדם, אז לבדוק את עצמכם לפני שאתם לוקחים את העצות האלה. אבל העצה היא כן פשוט לבדוק מה הכי כיף לך, מה הכי זמן לך. אני בדקתי, בהתחלה הייתי עם החברותא ב-1:15 אני חושב, התחלנו מ-1:15, 1:10 בערך, 1:02:15,
והיה לי מאוד קשה, הייתי כזה על קוצים, כי כבר הייתי אחרי 2 סדרים שכבר למדתי. הגעתי פשוט, אתה יודע, אחרי שזה יהיה הסדר הראשון, שיהיה לי כזה התרענות באמצע, היה לי הרבה יותר קל. הולך לי עכשיו הרבה יותר קל. כן, אסור לפחד לשנות דברים מהזה. זאת אומרת, צריך להבין שיש פה הרבה תלוי בן אדם. כאילו, מה שאתה, לפי כישרונות שלך, אל תפחד לחוג מהסטיגמה, לבקש אישורים לדברים שאתה צריך, כן? וכל העניינים האלה. כי אם אתה, זה סוג של לא הביישן למד, אם אתה תהיה ביישן, אתה לא תצליח ללמוד על עצמך דברים שיעלו אותך. יעלו אומרים? מישון תועלת בקיצור. בכל אופן, זה סדר מ-3.5 עד 4.5, שוב פעם אני משתדל לעשות את זה עגול, אני אוהב את זה עגול. ב-4.5 אני לומד שער הביטחון, עם אותו חברותה שאני לומד איתה כללי חינוך והדרכה בבוקר, ככה שאני לומד אותו חומר, פעמיים ביום, אבל זה מסוג החומר שזה מדבר על עבודת המידות, אז ללמוד את זה עוד פעם, זה לא רק לזכור, הלימוד השני הוא יותר מכניס את זה לחיים של היום-יום. זה לימוד שאתה פשוט צריך להכניס את זה ליום-יום, כמו חסידות. שאתה צריך ללמוד את זה, במקום שתלמד 60 מאמרים, מאמר אחד 60 פעמים, זה כל כך נוגע ליום-יום, שהלימוד הרבה פעמים הוא תוספת ותוספת ותוספת, עומק אחרי עומק, ואתה יותר מושך את זה אליך ויותר מצליח להכניס את זה ליום-יום. אז זה לא לגריותה ללמוד פעמיים ספציפית העניינים האלה, זה למעליותה. ברוך השם. אז זה ב-4.5. מ-4.5 עד 5. קצת עם השעות. מ-4.5 עד 5.5. כן. 5.5 עד 6, יש לי חברותה של חצי שעה, עם בחור שמסוגל ללמוד חצי שעה. אז זה גם עוד איזה טיפ. אם אתם רואים שהחברותה שלכם, זה בסדר. אפשר לקבוע חברותה חצי שעה, באמת. בפרט אם זה נושא שלא צריך להיכנס יותר לעומק, יותר מדי לעומק. זה נושא הלכתי למשל, אתה רוצה להספיק סימן ביום. כן? חצי שעה זה זמן מצוין, וזה גם דוחף אותך למיצוי המקסימלי של הסדר. יש לך חצי שעה, אם אתה תתערבב לא יישאר לך כלום ממנו. כן, לא מדברים יותר מדי. כן. ממש ישר ולעניין. וגם הבחור הזה ספציפי, זה כלי המקבל, גם את זה צריך לבדוק. כן, לי גם, אחת החברויות הטובות שלי דווקא הם חצי שעה ביום, זה מבאס, אבל זה כן לי מה לעשות מבחינת הזמנים, כי הוא תקוע ב-5.5 עם חברות האחרת. אז האמת, אנחנו טיפה נופלים לאחרונה בקטע של לדבר, אבל היה לנו סוג של סדר כזה שאנחנו לומדים, אז אנחנו רק לומדים, ובליל שישי וכאלה, אז אנחנו באמת מתוועדים, אנחנו מתוועדים אפילו המון אחד עם השני, כי אין לנו את הזמן הזה לדבר. חזק. אני רוצה להעיר רגע על מה שאמרת, לפעמים לדחות את הדיבור, לפעמים אולי זה לא, שוב פעם, זה גם משהו שצריך לבדוק את הגבול שלו, אבל לדחות את הדיבור לפעמים לא יביא לך את התועלת. זאת אומרת, יש לחברותה עכשיו נושא בוער שהוא רוצה לדבר עליו, משהו שמציק לו. הוא נייסן, אבל תשמע, הוא נייסן, אחד הנייסנים. לא, אני מדבר על משהו באמת, לא סתם נייס. מציג לו עכשיו איזה משהו, אתה מבין? עכשיו, הוא צריך 5 דקות לדבר. אם אתה תדחה את זה, כל הסדר הוא לא איתך. אתה יכול לראות את זה על העיניים שלו. אתה רואה פתאום את העיניים שלו עושים שמיניות, כאילו הוא ישן, הוא חושב. זה מטריד אותו. אם תאזין לו 5-7 דקות, תן לו עצה טובה, הוא ירגיש שהבעיה הזו נפתרה, הוא יהיה איתך כל הסדר. צריך להיות חכם בעניין הזה. זאת אומרת, אם זה סתם נייס, אז כאילו גם צריך לבדוק. אני נוהג, יש כמה חברותות שאני נוהג באופן די ברזל, להתחיל את החברותה עם או בדיחה או סיפור. או בדיחה או סיפור. ואתה רואה שזה פשוט, זה 3 דקות, 5 דקות, שהם פשוט הופכים את כל הסדר להיראות אחרת. זאת אומרת, זה חברותה, בעיקר חברותות שיש לי איזה דיסטנס מסוים איתם. שזה טענה שעשה את זה, לא? כן, נכון. היה פותח במילתא דבדיחותא. בדחי רבנן, זה פתיחת המוחין, זה רשום בתניא. אז כאילו אותו חברותה, מספרים איזה סיפור, ואז אתה נהיה איזה שוויון, איזה גובה עיניים, אתה מבין, אין מורה ותלמיד. זאת אומרת, אחד הדברים שמציקים זה שהחברותה מרגיש שאתה מלמד אותו, שאתה מגיע מגבוה, ואתה יכול לראות את זה גם על עצמך, אתה לא מסוגל לקבל ממישהו שמגיע אליך מלמעלה, כן? הסיפור, הבדיחה, היא עושה כזה איזה גובה עיניים, אתם שניכם צוחקים ביחד, זה פותח איזה תדר מאוד משותף ומאוד חיובי להמשך לימוד. אז אם זה באמת למען הסדר, כמו היין שהוא למען הלימוד והבשר, אם זה למען, אז חד משמעית עולה ונכלל בקדושה וזה חיובי ממש. ממליץ בחום. שוב פעם צריך לבדוק את הגבול הזה, כן? כי 40 דקות לנייס ו5 דקות ללמוד, זה קצת קשה לי יותר שזה למען הקדושה. אז אנחנו אוחזים כרגע, תכוונן אותי, אנחנו אוחזים בשעה 6. כן. בשעה 6 יש לי עוד חברותה ביונה. בהתחלה אמרתי עם החברותה הזו חסידות, ראינו שלא הלך. הוא טיפוס יותר של יונה, יותר מתאים לו, והוא למד את זה על עצמו תוך כדי ניסיון. הוא אמר לו, בוא ננסה יונה. ניסינו חסידות בהתחלה, אוקיי. הוא אמר לי, בוא ננסה יונה. באמת ראינו שזה יותר רץ, יש לו יותר מוחין כאלה של בינה. זה יותר רץ, והוא קבע חברותה יותר קצרה עם מישהו אחר בחסידות. אז זה מ6 עד 7. ב7 זה כבר ארוחת ערב, שוב פעם בגלל שאני מארגן את הארוחות. כשאתה מארגן את הארוחות יצא לך גם שפע. כן.
שפע, שבע זה טבע, טוב, בסדר. בכל אופן, אני נוסע לארגן שם תערוכה, אוכל, מחלק, שוב פעם יש כמה בחורים שעוזרים ברוך השם, שטיפת כלים, וטס 8, חסידות ערב. אז חסידות ערב, הזכרתי את זה בהתחלה, אני גם פיצלתי אותה ל2, יש לי חברותה מ8 עד 8:45, 8:45 עד ערבית, שזה ב9:25, גם שתי חברותות, שתיהם בליקוטי שיחות, שזה ממש מגניב, כי צריך לאחוז ראש. בדרך כלל, בשיחות הארוכות העיוניות, אתה לא מסיים את כל השיחה באותו היום, אז אתה עובר מחצי שיחה ראשון לחצי שיחה שני, אבל ביום השני אתה סוגר שתי קצוות, אז אתה מגיע עם התלהבות של כל התשובות שקיבלת לפני רגע לחברותה החדשה, ואתה מתחיל בשאלות קיצוניות. הרבה פעמים זה מתחבר לך, שתי שיחות, כאילו, נכון, עושה לך נקודות. אתה עושה לו כזה, בדיוק עכשיו למדתי, נותן לו הרצאה 40 דקות, אני על יום אחד השנה, שלמדתי משהו ביוני, ואז זה נקשר למה שלמדתי בתניה, ואז זה נקשר לאיזה מאמר שלמדתי, וזה נקשר גם לליקוטי שיחות שלמדתי, כאילו כל היום הזה הייתי עם הידיים על הראש, לא הבנתי. היה לי מוזר. יש לי יכולות פרטיות. סתם סוגריים, רואים את זה הרבה פעמים, אני רואה את זה הרבה פעמים בשיעורים יומיים. דברים שקשורים לתקופה. אפילו היה לנו יום אחד שלא יודע, בטח שמעו על השריפה שהייתה, ובאותו שיעורים יומיים היה פשוט דברים מטורפים. הרמב"ם רשם משהו על שריפה. היום היה כי הווי אלוקיך אש אוכלהו, בתהילים היה שרופה באש כסוכה, היה כל מיני דברים כאלה שממש... אוקיי, ועכשיו בוא נגיד נגמר הסדר של הישיבה, אם נקרא לזה ככה. מה עכשיו הסדר שלך, איך ההמשך של הלו"ז שלך נראה? דבר ראשון, מי שחושב שכשנגמר הסדר, אז לא צריך להיות סדר, אז זה טעות, איומה. גם מחוץ לסדר צריך סדר. זאת אומרת, הסדר הוא, זאת אומרת, מנוחה למשל, כן? בן אדם לוקח הפסקה. אז הרבה טועים וחושבים שהמהות של ההפסקה זה אל תגביל אותי, כי המהות של ההפסקה אמור להביע שחרור. שחרור אומר אין גבול להפסקה. דבר ראשון, אתה תצרוך מההפסקה, באופן ודאי, תצרוך ממנה יותר ממה שאתה צריך. זה כמו שתישן יותר ממה שאתה צריך, אתה תקום עייף. אתה לא תשיג את המטרה, אתה תפסיד. מי שצורך הפסקה יותר ממה שהוא צריך, הוא נכנס לאיזה, טוב, מה, אתה מבין, הוא בעצם נכנס, הוא מאבד את המטרה, זה כמו הוא מזכיר קצת את רבי עקיבא, שהוא נכנס בשלום ויצא בשלום. איך אתה יוצא משלום בהפסקה? איך אתה מוציא שלום טוב מההפסקה? זה שאתה נכנס לשלום. אתה נכנס בראש, תקשיב, יש לי עכשיו 40 דקות, לא הולך רחוק מזה. וצריך להבין שהמהות של ההפסקה, זה מביע שחרור. זה מביע שחרור. קצת עמוק להסביר, קצת ארוך להסביר. אני אגיד לך, זה נוגע במה שאתה אומר, כי יום שלישי הזה נסעתי עם חברים, נסעתי לעשות שבת אצל מישהו, כי רציתי טיפה, להתרענן וזה, אבל נגרר מיום שישי ושבת, נגרר ליום ראשון, בסוף חזרנו בשני בלילה. אז אתה מכניס בי פה טיפה, אבל בסדר. אני לא חופש כל חדר בטן, אבל אני ראיתי את זה על עצמי. ברגע שלא הצבתי גבול להפסקה, היא איבדה מטעם הטוב, היא פגעה בסדרים, ואז אתה נכנס לבאס, למה חברותה, סתם נכנס לאיזה לופ כזה לא נעים, נכנס בשלום ויצא בשלום, זה משהו מאוד, מאוד חשוב. להחליט, כן, ההפסקה הזאת הולכת, ואין שום בעיה להחליט מראש, ההפסקה היא תהיה באמת גדולה. זאת אומרת, אתה צריך לזהות בעצמך את הצורך. אין שום בעיה, אם עכשיו, באמת, אלה שלי חברותה, היה אומר לי, לפעמים תקשיב, אני לוקח שבת חופשה. איזה מושג כזה, מושג מגניב, שבת חופשה. והוא היה מגיע באופן רשמי, ומודיע למשגיח של שבת חופשה. מה זה אומר? מחמישי עד ראשון, מתחיל להיות גם, לא נעלם לגמרי. תפילות, עניינים וזה, אבל חסידות למשל ראשון, הוא היה קם לתפילה, הוא היה זה, היה לוקח שבת חופשה בבית, כאילו הוא צייר לעצמו בעצם את ההפסקה הזאת, וזה לא ממש ממש חיובי. אבל גם הוא ידע להעריך נכון. הוא לא אמר, שאתה עייף, אתה רוצה לישון שנה. אתה מגיע לזה? אני רוצה לישון שנה. אתה נכנס לסופר רעב, אתה קונה בסוף יותר ממה שאתה צריך, כי אתה הולך לפי הרגש הוא לא פרופורציונלי. אז צריך להסתכל בשכל, כמה אני צריך לנוח עכשיו? X, Y, Z, ככה וככה זמן, קח את זה, תחליט את זה, וברגע שנגמרת ההפסקה תהיה גבר, לקום וללכת לחברותה. אז הנושא הזה באמת, העניין הזה של להציב זמן להפסקה, זה בעצם נוגע גם לשימוש בפלאפון, כן, זה לא סוד. יש שימוש בפלאפון, בחורים שמחליטים על שימוש בפלאפון, גם בזה להקציב זמן. אם אתה לא תקציב זמן, אז אתה תבדוק וואטסאפים, תתחיל לבדוק וואטסאפים ב-11, תמצא עצמך ב-4 לפנות בוקר, אחרי שעשית שיחות, אפילו דברים חיוביים. אפילו שיחות למה, אני לא מדבר עכשיו על דברים בעייתיים. עצם ההימרחות, אחי, סטטוסים, אחי. אחי, אני מסיים לצפות ב3 שעות סטטוסים, אני מסתכל ביד, אני לא רואה, אין שום דבר ביד. זאת אומרת, יש לך הרגשה שאתה משיג משהו, אתה פשוט סתם מורח את הזמן. כן? אבל אם אתה רוצה לצפות בסטטוסים, להתעניין, להתעדכן מה קוראים חברים שלך במזרח הרחוק, בחבר'ה בשליחות וזה, אין שום בעיה, אבל הקצבת זמן.
הקצבת זמן זה הקוד מפתח. אני מגיע לחדר, אתה מתחיל, אפילו הדברים הכי טובים, שיחת נפש עם בחור. שיחת נפש עם בחור, אחי, יכולה להימשך, אחי, עד השעות הקטנות של הלילה. עכשיו, מי אמר שאתה לא יכול להמשיך את זה איתו מחר? מי אמר שאתה לא, אתה מבין, מי אמר שזה... שוונג, הרגש. כן, אתה יכול ללכת איתו עד מאוחר. אז צריך הקצבת זמן מאוד מאוד ברורה. מי שיש לו סמארטפון, אני ממליץ בחום על זמן מסך. ברוך השם יש לכם את מרזל שנה הבאה, אפשר לגשת אליו, לעשות את הזמן מסך. זה דבר שהוא פשוט כיף בטירוף. הוא חוסך לך את המלחמה. במקום שתתחיל לריב עכשיו עם עצמך, 12 ודקה, אתה מכיר את זה? אתה רואה 12, ואז אתה כזה, 12 ודקה, טוב, נסגור ב-15, כזה הגול. עכשיו ב-16, נסגור ב-15, וכן הלאה. אני מכיר מישהו, הוא שם את הזמן מסך לעצמו. היה ימים שזה היה עובד לו, אבל היה ימים שלא עובד. אין בושה בלהיעזר במשהו רצוני. ושמת מעקה לגגיך. מה קרה מעקה? אני יודע לא ליפול מהגג. שים מעקה! למה להשקיע זמן, אחי, במחשבה ותרדה ופחד שאולי יהיה זה? שים מעקה, פתרת את העניין, יש לך אנרגיה עכשיו? להשקיע בעשה טוב. אתה מבין? במקום לבזבז אותה עכשיו במלחמה עם העצר. שים לה בעשה טוב, זמן מסך. 1, 12 וחצי, כל אחד לפי הכלים שלו. יש לי חברותה, לא חברותה, חבר. שמתי לו זמן מסך, ראיתי הכלים שלו 3 בלילה. כן, זה הכלים שלו. הבן אדם קם שחרית, אחי, אבל זה גם, זה טוב, אתה מבין? כי זה לא 3, אם זה לא 3, אז זה 6, וכן הלאה. זה חיובי ממש. זמן מסך, זה מגביל אותך, אבל בעצם משחרר אותך. אני זוכר שפעם ראשונה קניתי את הסמארטפון, שמתי הגנה, ואז הראיתי לחבר שלי את כל הדברים המגניבים שיש לי בזה, כל ההגנות המטורפות, זה מטעם הבד"ץ בני ברק, זה כאילו אריה, אתה מבין? אבל הסנייק לבוש. כן. הראיתי לו את ההגנה, והוא אמר לי, מה זה? אתה בכלא. אז הסתכלתי עליו ואמרתי לו, אתה בכלא. והוא ברח. הוא הסכים. לשים הגבלה זה לא הגבלה, אחי. זה להשתחרר בצורה הכי טובה שיש. אז זה גם בנוגע להתוועדויות, בוא נעבור להתוועדויות. כן, אני אפתח את זה, ברשותך. זה גם התוועדות. כי כל הזמן יש לך התוועדויות. התוועדות זה דבר חיובי. למה שאני לא אשאר? למה? כי גם תאווה רוחנית היא בסופו של דבר תאווה. אתה צריך לראות אם זה מתאים לרצון העליון. כן? אתה צריך להיות מקוון בכוונה. אני הרבה פעמים... צריך גם לדעת מתי לשים את הסטופ, כן, לדעת להתקפל. ממש. וזה לפעמים יותר קשה מלהתגבר על משהו בעייתי. כי בעייתי יש לך, אחי, זה בעייתי, אני בורח מזה, אבל פה זה חיובי. יש לך את כל הטענות, איך שהצמח צדק מגדיר את זה, יצר החסידי. יש גם את העניין הזה, אבל שחשוב מאוד שיש התוועדות שכן צריך להישאר בהם. יש התוועדות עכשיו שאתה מרגיש שאתה בפיק של התוועדות, והגיע הזמן שהקצבת לעצמך. אתה אומר, אמרתי לעצמי שאני צריך ללכת, אבל עכשיו זה רגע שאני כל כך רוצה להישאר, ודווקא רגע שהוא כן רוחני, יכול להיות שזה קשור לרגע כמו מה שאמרת, אבל אתה מרגיש ממש שזה משהו שאתה כן רוצה להישאר ולשמוע אותו, וכן רוצה להישאר להתוועד, או ימים שאתה גם כן רוצה להישאר להתוועד טיפה, ולפעמים זה גם חשוב להישאר בהתוועדות חסידית, או כל מיני דברים אחרים בלוז, שאתה טיפה חורג ממה שהצבת לעצמך. אז איך כל זה בעצם נכנס לך בתוך הלוז והסדר יום, גם אם זה יכול לפגוע למחרת. למשל עכשיו, שאתה בא להתארח בפודקאסט, זה גם יכול להתנגש לך בלוז. אני אגיד לך את האמת, זה מתנגש. כן, ברור. אני דיברתי באופן כללי, כי צריך לדעת את הכלל. וצריך שישב זה שזמנים זה ברזל. אבל ברור גם שהאדם צריך לעשות דין עם עצמו. אם אתה רואה שחבר מתחיל לפתוח איתך נושא, שזה לא סובל דיחוי, זה משהו שהוא כרגע צריך את עזרתך. כן, אני פעם עמדתי באמצע שיחה על המדרגות בחוץ ל-770, עד 3.5, דיבור עם בן אדם שהמצב היה, אתה יודע, ממש רגיש, איך שנקרא, והתוועדויות, כן? נגיד, מצלצל לך השעון מעורר, השעון, כאילו, אני שם לכל דבר שעון מעורר, אבל מצלצל לך, אתה יודע, אתה מרגיש פרטת בכיס, שאומר שנגמר הזמן שהקצבת, כן? אבל אתה בדיוק עכשיו, באמרה הכי גדולה, אתה רואה שאתה בדרך לקחת החלטה שכל כך הרבה זמן, חיכית להגיע לכזה פיק רוחני שאתה צריך לקחת את זה. אתה רואה שכרגע הוא מדבר משהו שכל כך נוגע אליך. לא צריך להיות טיפש. לא צריך לתת לסדר, הרי הסדר בא לעזור לנו. צריך גם לדעת מתי לצאת מן הכלל. נכון לגמרי. כן. זה הכלל הכי גדול. שכל כלל יש לו יוצא מן הכלל. כן. וגם לזה יש כלל יוצא מן הכלל. אז קיצור. ברור שבן אדם צריך לעשות דין עם עצמו, ויש דברים שבשבילם שווה, זה כמו קורבן. שווה להקריב, אם זה למען חבר, אם זה למען טובה, אם זה למען הקפצה שחבר קרוב, אתה לוקח אותו מהשדה, כן? אנשים לא נוחתים לך באמצע הצהריים, אבל אנשים נוחתים לך לפנות בוקר, וחיובי שאתה תלך, וזה, ופה ושם, והרבה שוברי שגרה. אבל זה יהיה ממילא, זה מה שאני חושב. לכן חשוב שאנחנו נתעכב, לדבר דווקא, כן, שגרה, כלי. יש לך איכשהו דרך להמליץ למישהו, שאם הוא בוא נגיד אוסף מישהו למשל לפנות בוקר, איך יום למחרת זה לא יפגע לו בשגרה ובסדר של היום? תראה, צריך לפתח תודעה מאוד מאוד חזקה ולראות חשיבות מאוד גדולה בסדרים.
ברמה שהסדר הוא ברזל ואני צריך להסתדר לפי זה. זאת אומרת, הרבה פעמים אתה יודע, אני באמצע קניות עכשיו. אני באמצע זה, אני באמצע מקלחת, אני לא יודע. הסדר, טוב, נעקם את הסדר. בגלל שהמקלחת שלי ברזל, בגלל שהיציאה שלי ברזל, אז הסדר יתעקם על פי זה. אבל אנחנו יודעים, הרבה פעמים אנחנו מעקמים את העולם כלפי האלוקות. אני נסעתי פעם אחת דרך מצרים, מלחמה, עניינים. נסעתי דרך מצרים, הגעתי לשדה התעופה שארם אל-שייח, והפקיד מבקש ממני להוריד את הכיפה ולשים אותה בסורק האלקטרוני. אמרתי לו באנגלית, I cannot. הוא אמר לי, that's the system. אתה חייב, זה המערכת. אמרתי לו, I cannot. וחזרתי על זה כמו פטיפון. I cannot, I cannot, I cannot. הרבי נתן לי את הכוחות לראות בזה שהכיפה צריכה להיות מונחת על הראש, זה ברזל, וכל הערבים וכל החופשי כפייה, וכל העולם הזה צריך להסתדר על פי הכלל הזה. הכל יתקם, כי זה ברזל, ושהכל יסתדר על פי זה. ואיכשהו, פתאום העולם מתקפל. פתאום הוא גילה שיש איזה סורק, הסורק הזה בכניסה לקניונים, שהוא יכול להגיע ולבדוק את הכיפה בעודה על ראשך. אותו דבר קרה לי, עליתי למטוס, הייתי חייב ליטול ידיים ללחם. לא אכלתי. אני אומר לה, תני לי רגע לרדת מהמטוס, אני צריך ליטול ידיים. היא אומרת, אתה לא יכול. מה, לרדת מהמטוס? כן, כי שכחתי ליטול ידיים, שנייה אחת, יש עוד 20 דקות עד ההמראה. לא חשוב, בכל אופן. היא אומרת לי, אתה לא יכול, מה פתאום, וזה, כן, כמו שאתה מגיב עכשיו. אמרתי לה, אני חייב ליטול את הידיים. היא אומרת לי, תיטול בתוך השירותים. אמרתי לה, אני לא יכול, אז אני לא יכול. חופר, I cannot, I have to, אני חייב. אתה מגרד עד שאתה מגלה את הקדוש ברוך הוא מאחור הניסיון. איך זה היה שם? פתאום היא אומרת לי, בעצם יש לנו כיור שבו אנחנו שוטפים את הכוסות, הביאה לי נטלה, הביאה לי הכלול, והעולם שהתקפל בפני ציווי הקדוש ברוך הוא. העולם, הרבה פעמים הרבי מדבר על זה, העולם צריך להסתדר כי לזה הוא נברא. אין סיכוי שהעולם יסתיר כי הוא נברא כדי לגלות את האלוקות. אז ככה, גם פה אותו דבר. ברור שיש פעמים שאתה, אתה מבין, אתה שם, אתה לא יכול להגיע בלחיצת כפתור, כן? אבל אם אתה במקווה ב-7:29, אתה מבין? יש לך את האופציה ללכת מעדנות, ויש לך את האופציה לראות בסדר משהו ברזל, שאתה חוצה כבישים בשבילו, שאתה רץ, שאתה מזיע, כן? 5 דקות השלונות של הזה, אתה תעברר את ה... אתה מבין? כן, מרוב שאתה מזיע. אבל שוב פעם, אתה רואה בסדר ברזל? אם אתה רואה בסדר ברזל, אז שיחת נפש, דיברת שיחת נפש עד 2 בצהריים, עד 2 בלילה, 3 בלילה. אתה תקום לחסידות, אתה יודע מה, אתה תשים שעון מורה, אתה לא תתייאש מראש, אתה רואה בסדר משהו ברזל. יכול להיות שלא תקום, יכול להיות שמרוב העייפות לא תשמע את השעון מורה. יכול להיות שתקום ותירדם. אבל כשזה מונח בראש, אתה יודע מתי לקום. כן. אני קרא לי כמה פעמים, קרא לי לשבוע שעבר, היה תקופה כזאת שהייתי קם, לא קם בחסות בוקר וזה, והרגשתי כזה שאני מכביד על החברותה שלי בחסות בוקר, כי הוא באמת, הוא ברוך השם, קם כל יום. זה היה איזה יום אחד שפשוט נמאס לי, אמרתי לעצמי, טוב, אני שם שעון מעורר שעה ככה וככה, ואני אקום עם השעון מעורר. קמתי מעצמי דקה לפני השעון מעורר, קמתי בשביל לכבות השעון מעורר כבר. זה באמת היה לי משהו טוב, צריך לעבוד על זה טיפה יותר, יהיה לי ככה יותר קל, למרות שעכשיו זה הסוף, אבל לנצל כל רגע. לחיים גם. זה הסוף של קבוצה, אבל אתה לוקח את זה איתך לחיים, זאת אומרת. אנחנו יוצאים מפה, זה לא הכל מתאפס, כל המדדים, כל הדברים שעבדת עליו, בעבודת המידות, בקימה, בזה, זה ממשיך איתך ישר לחיים של השליחות. ממשיך איתך ישר לכל הנאמין, זה לא נגמר. מה אם אתה תלך לשליחות, חצי מהדיילים בעולם מסכנים ממה שתעשה להם. כן, אפשר לומר. אבל תראה, אני רוצה לציין, אני אולי מציב פה איזה רף מסוים, אבל חשוב שלכל אחד יהיה את הברזל שלו. ברזל לא אומר, רק אם אתה שומר 100% מתוך 100 וזה וזה ולא מאחר בשום דקה, אז יש לך ברזל. ברזל שלך יכול להיות, כן, שחרית. אבל שוב פעם, שזה הברזל. אתה מבין מה אני אומר? 15 דקות לימוד רצוף בסדר. זה הברזל. שני דברים שהם ברזל. בסוף פעם אפשר כאילו לעשות הכל, אנחנו לא רובוטים, אבל צריך לקבוע כמה כללים מסודרים שעל פי זה נוכל יותר ליישם את הלוז. כן. ואם מדברים על חברותות, אז נגיד 6-7 חברותות ביום, שאחת תהיה ברזל. יש בזה משהו מאוד מאוד יציב. למשל, הרבה שואלים, אני צריך חברותה שתהיה ברזל כמוני? אני יכול להסתדר עם חברותה שלפעמים מבריזה? ברור שאתה יכול. אבל כמה קשה זה, אני רואה בעצמי. בימים שהחברותה שלי של חסידות בוקר היה שולח לי הודעה בערב. תקשיב, הלכתי לישון אני קצת עייף, אני לא יודע אם אני אקום מחר. שם לך איזה ספק. בבוקר אתה מרגיש את הספק הזה. במודע או לא, בתת מודע, אתה קשה לך יותר לקום. אתה מבין שיכול להיות שאתה הולך והוא לא שם. אתה מבין? מה שמחייב, אני שמח שהחברותה שלי בחסידות בוקר, אחי, הוא שם.
הוא שם לפניי, הוא שם עם הספר, הוא שם ברזל, והוא שם גם אם זה יום אחרי שמחת תורה, אתה מבין? זה פשוט נותן לך ודאות. אבל אם הוא מאחר, ואתה לא קם לו, והוא לא קם לך, מה יקים אותך מהמיטה? איזה ודאות תהיה לך להתגרד מהמיטה בידיעה שהוא שם? כן. זה מסע כזה, אתה מבין? כאילו, אתה קם בידיעה שיכול להיות, אתה לא יודע אם אתה תלמד היום. כן. אני יכול לספר לך למשל על עצמי, אני עם החברותא שלי, היה לי מה שסיפרת עם העניין של ההודעות, היה את הקטע, הוא היה שולח לי לפעמים, אתה יודע, 12 בלילה, ככה הוא היה שולח לי לומדים מחר. עכשיו, לפעמים הייתי, כאילו, אם הייתי עכשיו סתם בחוץ, אז הייתי יכול לומר לו לא, אבל יכלתי לחזור תוך 20 דקות, לחזור לדירה וללכת לישון. ואז, בלי שדיברתי איתו על זה, לא יודע, יכול להיות שם לב לזה מעצמו, הוא פשוט התחיל לשלוח לי בשעה מסוימת בבוקר, אתה ער, ואז בדיוק השעה הספציפית הזאת היא מסדרת לי עם השעון מעורר, ואז אפשר שאני אהיה, אני גם מתעורר מהשעון מעורר, ואז אני רואה את ההודעה שלו, אני שולח לו, כן, אני ער, ואז אני יודע שאני עכשיו צריך לקום, יש לי למה לקום, הוא גם מחכה לי, יש לי גם את הרגשות השם האלה, שאם אני אחזור לישון, אני בעצם מבזבז לו את הזמן. כן. המחויבות היא תנאי בסיס, באמת, מחויבות, פשוט להרגיש מחויבות לקימה. זה מאוד מאוד חשוב, וזה אחריות כפולה. זה אחריות גם מצדך לשמור על הסדר, כי ידעת שעל ידי שמירת הסדר שלך, החברותא מקבל מחויבות. זה דו צדדי. אבל בעניין הזה של החברותא אתה מאחרות, זה קורה, זה סבבה, אבל אסור לרחם על בעניין הזה. אפשר גם לנצל את זה, זה גם... מה אתה מתכוון לנצל? למשל, לפעמים יש לי חברותא שמאחרת, אז יש לי מחיית הרמב"ם שאני צריך להשלים. ללמד עוד איזה משהו בקטנה, אני יכול גם לקחת את זה למקום של לקחת עוד טיפה, סוג של הפסקה לעצמי. חד משמעית, כן. אבל אם זה משהו כרוני, אני מתכוון לדבר על משהו כרוני יותר. זאת אומרת, אתה רואה שהחברותא מראש, פשוט לא מתייחס, לא רוצה להתייחס לסדר הזה ברצינות שאתה רוצה לקחת. עכשיו, יכול להיות בשאר הסדרים, אתה כן יותר מקל לעצמך, כן היית מסכים לקבל כזו חברותא, אבל למשל, חברותא כזו בחסידות בוקר. לרחם עליה זה להתאכזר כלפי עצמך. להשאיר אותו במהלך כל השנה בשביל שהחסידות שלך, בוקר שלך תדפק, זה לא רחמנות. תקשיב, זה פשוט צריך להציב לו, הפתרון הוא להציב לו אולטימטיום. להגיד לו, שומע, אוהב אותך, אהבה שאינה תלויה בדבר, אני רוצה ללמוד בבוקר. ואם זה לא יכול להיות ברזל מבחינתך, או שנקבע חברותא אחרת ביום, או שנעשה הפסיקות סיגריה ביחד, וכדורגל ביחד, וננייס ביחד, והכל בסדר. אבל אני אתן לך שבוע, אוקיי? בוא ננסה להריץ. יכול להיות שפשוט לך מתאים משהו אחר, ולי יש מתאים משהו אחר. אבל בן אדם שאומר, לא, תקשיב, לא נעים לי וזה וזה, יכול להיסחב כמה חודשים של בזבוז זמן, שהוא כאילו בהמתנה נואשת, והוא חושב שהוא עושה מעשה חסד, אבל זה הקרבה שאינה במקומה. צריך לחתוך כאלה דברים, אם אתה רוצה לשמור את הסדר הזה, לך על זה בכל הכוח, גם אם זה דורש החלפת חברותא. אוקיי. יש לך סיפור או דוגמה על עצמך, או חבר למשל, על ויתור שהוא יכול להיות אפילו קשה בשביל הלוז, לשמור על הלוז? הוויתורים האלה הם יומיומיים, אבל אם משהו בומבסטי, אני חושב על משהו, אז דווקא בתחילת שנה, עוד לפני שקלטנו מה המשמעות של הסדרים, היה חבר שעבד במנהטן, ועשה עבודה של משגיח כשרות, והיה צריך להגיע לחברותא שלנו, וזה כל כך היה חשוב לו. אני לא ידעתי שזה כל כך חשוב לו באותו זמן, אבל הוא פשוט שילם $40, הוא יכול לקחת את הסאבווי ולא להספיק את החברותא, הוא העדיף לשים $40, לתפוס אובר כדי להספיק את החברותא שלנו. הפדיחה הרציני שהייתה באירוע הזה, שהוא לא טרח להודיע לי, או שהוא לא היה כלי, אני לא זוכר מה היה, איזה חוסר תקשורת, ואני הלכתי. זאת אומרת, הוא חזר, ופשוט לא הייתי שם. אבל זה מצחיק, כי עד הרגע הזה שהוא עשה את זה, לא ידעתי כמה החברותא משמעותית ביניו. והאמת שזה כזה כמה עם הפנים אל הפנים. ברגע שראיתי כמה זה חשוב לו, אוטומטית זה נותן לך גם תחושה, אתה מבין? אחי, הוא מסתכל על זה כמשהו רציני. למה שאתה לא תסתכל על זה כמשהו רציני? אבל כשאתה תעשה צעד, שאתה תראה לחברותא כמה אתה רציני, זה ייתן להפך. חברותא שהבריזה היום, אם זה עבר ככה שקט, אפילו אחרי שפספסת את החברותא, אני דואג לשלוח לו, אתה יודע, איזה 10 הודעות. זה משמעותי בעיניי. אחי, לא למדנו היום. הרגשתי את זה, אחי. אני יכול לתת גם דוגמה על זה שזה לא עובר שקט כזה. היה לי אישית איזה קטע, היה לי חברותא בתחילת שנה, באמת, שאני חושב שדווקא איתו, נראה לי, הוא היה הבחור היחיד שהתחלתי ללמוד איתו, כאילו בהתחלה של קבוצה, הייתי עדיין בחור כזה, בלי חברותות מאורגנות, מסודרות. איתו היה לי באמת כל יום ברזל. התקדמנו גם, כאילו, למדנו גירסה. התקדמנו גם אופן מהיר מאוד. יכלנו לסיים כאילו את ההספק שלנו. נראה לי זה היה עבודה זרה, מסכת עבודה זרה, עד י"ט כסלו. באמצע הוא החליט לדפוק לי איזה ברז, החליט שהוא הולך
הוא סגר עבודה לשעה מסוימת בערב, ובגלל שהיה לו לוז שהוא גם ברזל, אז בשעה שהוא היה לומד איתי הוא היה הולך להתאמן. עכשיו, זה גם מעליב כזה וגם לא נעים. לאחרונה אני והוא חזרנו ללמוד, אחרי אנחנו עדיין חברים, כן? אבל בקטע של ללמוד היה לי מאוד קשה לחזור ללמוד איתו, כי זה פוגע באמון, בכיף של החברותה. שאתה רואה שהוא לא מתייחס לזה באותה רצינות. כן. כן. באותה רצינות, עם רצינות בכלל. יש לך מזל שאני לא אומר את השם שלך. תראה לי שאני יודע מי זה, זה איך קוראים לו, לא? סתם, אני צוחק. הוא שעוקף בתור אצלך בארוחות. ואפרופו ארוחות, אתה לא סתם כאן, אתה גם בחור מאוד מעניין, אבל יש לנו גם את הקטע שאנחנו רוצים לדעת טיפה יותר על העניין של הארוחות ולמה אתה עומד מאחורי זה. אתה רוצה לספר לנו על זה טיפה? כן, בכיף. מי שלא יודע, אני לא יודע כבר כמה שנים אחרי זה הוא שמע את הפודקאסט, אבל פעם 1414 היה פתוח לכל מי שרוצה. לציבור הרחב. לציבור הרחב, לציבור הגבוה, לציבור הקצר, לציבור הנמוך, לכל סוגי הציבורים, להומלסים, וכולי וכולי. בכל אופן, בתחילת שנה דיברו על זה שהולכים לשים טביעת אצבע ופה ושם, ורק הבחורים שרשומים והכל בסדר איתם יוכלו להיכנס. היה איזה רישום כזה של טביעת אצבע, אבל לא הוציאו את זה לפועל, וליהודים הייתה הוראה ושמחה. אחרי, אני חושב, 6 חודשים, 7 חודשים, באיחור די מוגזם, הישיבה פשוט ביום אחד הוציאה את זה לפועל, הפעילו את הגלגלות, גלגלות כאלה, מתכת. כמו מקווה, אבל אתה לא מעביר צ'יפ, אתה מעביר את האצבע. כן, נכון לגמרי. ואני רשום לישיבה, אני אזרח אמריקאי, עם כל הפרטים שבזה. בכל אופן, שילמתי לישיבה באופן מלא, ואני אגיד לך את האמת שכבר באמצע שנה השלמתי את התשלומים לכל השנה. כבר באמצע שנה כבר שילמתי על הכל. בכל אופן, אני מוצא את עצמי בחדר אוכל, בהתחלה לא שמתי טביעת אצבע, לא חשוב, הרבה מריבות על האידיאולוגיה וזה, והאם הישיבה יכולה לעשות את זה, וכל מיני ענייני כספים שלא יודעים לאן הם הולכים. בכל אופן, שמתי את הטביעת אצבע והכל היה בסדר, אבל במקביל היינו חייבים. מדין לא תעמוד על דם רעך לדאוג לבחורים שאין להם פשוט אוכל. אני לא מדבר על בחורים שיכולים להרשות לעצמם, אני לא מדבר על בחורים שעובדים, שיש להם כסף, אני מדבר על בחורים שפשוט יושבים בסבנסמנטי ולומדים ולא רשומים. ממש. וזה לא בחורים, חלקם, או רובם, זה בחורים שלא יכולים להירשם. כי הם מגיעים מישיבה כזאת וכזאת, בכל אופן מדובר על אוכל, פשוט לבחורים שלא יכולים, שאם לא תביא להם הם לא יאכלו. אז התחיל סיטואציה מאוד לחוצה. אני יכול לגרד מפינת ההפתעות. כן, כן. בפינת ההפתעות אתה לא, אתה יודע מה, אני אדבר על זה. אבל בכל אופן, אז פשוט התחלנו להבריח אוכל החוצה. בהתחלה בידיים, אבל אחרי זה זיהו אותנו במצלמות, ועשו לנו חסימה. אני ראיתי סרטון שלך, מוציא מחליפה איזה 9 כיסים. מאיזה 9 כיסים מוציא אוכל. זה אחרי שקלטנו שכבר היה כבר עמדת שמירה ושומרים, שהם השיגו תקציב מהממשלה, לא חשוב סיפור בפני עצמו, ולא הסכימו להוציא אוכל גלוי, אז פשוט היינו צריכים לעשות כל מיני טכניקות. היינו חותכים חלקים מהמפת ניילון, ופשוט עוטפים מנות, אם זה היה ביום של פלאפל, מכינים מנות, סוגרים אותם הרמטי, שלא יתלך לך כל הביטנה של החליפה, חמת בוטנים בתוך כוסות, זיתים, כל מה שאתה יכול להכניס בכיסים באופן שלא נרטב. רובין הוד. כן. אם המאזינים יודעים. אבל פשוט זה היה סיטואציה שלא יכולת להתעלם. היית מגיע ל-770 והיו עומדים מולך בחורים עם עיניים גדולות שפשוט, אתה יודע, כמו מעמודות של חסדי נעמי. זה לא קמפיין, סתם, לצורך הדוגמה, לכובעים וחליפות. זה לא סדר השכם שאתה רוצה לפנק, זה לא תוספת, זה המינימום, הבייסיק. זה פשוט הלחם שלהם בבוקר, החביתה, העניינים הכי פשוטים, וכל הבחורים, ברוך השם, נרתמו, זה פשוט בער לכולם. אני אומר לזכות הקבוצה שלנו, אני מאמין שאני לא יודע מה עם שאר הקבוצה, אבל אחדות מאוד חזקה, כולם הרגישו את הכאב של כולם, ואז פשוט התחלנו להבריח אוכל. אבל גם בזה יש שיטות, אז אני בזמנו הפצתי סרטון, בכוונה שהסרטון יישאר במתכונת פנימית, סרטון איך מבריחים אוכל ואיך כדאי ואיך פה ואיך שם, הסרטון לצערי כמה לשמחתי. אנשי תקשורת מקבוצה PA. כן, יש כמה אנשי תקשורת מקבוצה PA. היה אחד שהוא שקול כרבים. כן. תרתי משמע, בכל אופן, אותו בחור הסכים לעצמו להפיץ את הסרטון הזה בכל הפלטפורמות. יהרוג אותי שהוא ישמע את זה. אם הוא ישמע, לא נראה לי שהוא ישמע.
בכל אופן הוא הפיץ את זה בכל הפלטפורמות, הגיע לפרגוד, הגיע לכל מיני קבוצות של חרדים, מי שמכיר, די עשה סערה, וכמובן הגיע גם לידי ההנהלה. במקום ההנהלה סגרו לי את הטביעת אצבע, באופן שאי אפשר להחזיר אותו. אני אגיד לך מה מעניין, היה איזה שבוע, שכאילו הייתי מודע לבעיה של הבחורים, כן? אבל לא הרגשתי שאני צריך לעשות משהו בעניין, בגלל סיבה אחת. כי אתה יכול להיכנס. כן. באופן טכני, פיזיולוגי, לא יודע איך שתגדיר את זה, הייתי שבע. לא יכלתי להזדהות בצורה מלאה עם הרעב של הבחורים. אבל ברגע שחסמו לי את הטביעת אצבע, זה היה כזה, עודך הוואי, כי ענפת בי. תודה שנתת לי את הכאפה הזה, הקדוש ברוך הוא, כי ברגע שהוא סגר לי את הטביעת אצבע, יום, יומיים, 3, אין כבר הברחות. וגם ההברחות, חבר'ה, לוקחים לך הכל. אתה פשוט מנסה לחיות על קפה ועוגיות, ואתה מתחיל לאבד את השפיות. כן. אתה פשוט מתחרפן במובן הליטרלי של המילה. אתה מתחיל להרגיש אי-שפיות. יכולת להבין את זה מהעיניים שלהם. ואז נפתח לי הקשר של ההזדהות. אז בשבועות הראשונים בדקתי עם כל מיני אנשים מפוקפקים, אנשים שאפשר לשלם להם כסף, בדקתי מסלולים שאפשר ללכת שהם לא מכוסים במצלמות, בדקתי על רעלות פנים באמזון, בדקתי על מכשירי פריצה, על כפפות, כל הציוד בעצם להשמיד את הדבר הזה ולאפשר לבחורים, כי זה האופציה היחידה שראיתי. וזה מגיע עם איזה כעס פנימי, אבל ברגע שהכעס הזה נגמר, יכלתי לחשוב בדרך הגיונית. הבנת עכשיו איך אפשר לשפר. בדיוק. אולי לא לשבור את המתכונת הקיימת, אולי להקים מתכונת חדשה. עוד אחת. כן, עוד אחת. שתאפשר לבחורים, אולי גם באופן שיש בזה מעלה, לתת לבחורים האלה לאכול בכבוד. יש משהו לאכול מאוכל מוברח, אתה אוכל, נכון, אתה שבע, אבל אתה מבין. שיהיה סוג של קונטרה. כן, ממש. די קפצתי למים בתחום הזה. השלב הראשון היה פשוט לקנות מוצרים, להביא גזיות לתוך 770, אחרי התפילה פתחנו שולחן, התחלנו לבשל שם חביתות, ויותר מזה שהבחורים יצאו רעבים, שבעים, זה פשוט עשה גל כזה מטורף של דיבורים, כי הגבאים צרחו עלינו. ואז התחילו לשיר להם, וכל קרני רשעים אגדיה, והיה שערה מטורפת ב-770, והגבאים מתקשרים לעסקן הזה, והעסקן הזה אומר מה, וסרטונים, והבחורים מבשלים ב-770, זה בעצם פשוט שם להם את הקורה הזאת בין העיניים, את המציאות, וזה עשה, זה בדרך הטבע זה הביא את כל הברכה. ברמה שהתקשרו אליי אנשים, ואמרו לי, מה, וזה, וכל מיני אנשים, בעלי מפתח, בעלי השפעה, ומשם פשוט הכל התחיל להתגלגל. הבינו שצריך פתרון אחר. ממש, כן. כאילו שוב פעם, הם קיבלו את אותה הזדהות שאני קיבלתי מהרעב שלי. הם פשוט, זה זעק, הבחורים מבשלים, אשכרה ב-770, מבשלים חביתות, מתחילים לחתוך ירקות באמצע 770, תוך כדי הריקודי יחי. זה היה מצב כאילו שממש נתן שוק לכל האנשים, והרב מאיר קבקוב, אומר לי זכותו, נכנס לעניין בכל הכוח. הרב משה רובשקי, גם. אמנם הם יותר לתת לנו את המעטפת, אבל מהבחינה הכספית עדיין היה בעיות. נכנסתי לחובות של כמה אלפי דולרים לקנות את הזה, כי אתה לא יכול להגיע לתורם ולהגיד לו... ציוד או אוכל? כן. ציוד ואוכל וזה, וכל מיני עניינים מספרים בדיחה על רווק, שהוא מתחיל לגור לבד, ואז הוא אומר, צריך לשלם על טישו? ממתי משלמים על טישו? זאת אומרת, הרבה דברים שלא ידעתי שצריך לשלם עליהם. הכל, בעצם הכל. אז נכנסתי לכמה אלפי דולר חובות, פשוט כל יום לקנות אוכל, לחתוך סלטים, ירקות, ביצים, להכין, לחתוך, לחם, הרבה דברים שעולים, מסתבר הרבה כסף, וכמות הבחורים עלתה ועלתה, ברוך השם. אבל בשביל ללכת להתרים אנשים אתה חייב תמונות, אז הייתי חייב לעשות את ההשקעה הראשונית הזאת, וזה די קפצתי לים. אבל כתבתי אחרי זה לרבי, והרבי כתב לי משפט, אתה יודע מה, אולי נפתח את הפלאפון ואני אקריא אותו. את המשפט הזה, אני רוצה לקרוא את הלשון של הרבי. בטח, בכיף. אני לא יעכב את השומעים. אני יכול לספר לך שגם אני בהתחלה זה כן איפשהו נגע בי הקטע הזה, וגם רציתי לקחת חלק. פתח את הקבוצה וואטסאפ, אני חושב, של לחשוב מה להכין לאכול, מתי, איך, כמה, למה. לקחתי בחלק, אבל נראה לי יצאתי ממנה, או שהפסיקו לשלוח הודעות, אני לא יודע, אני לא רואה את זה יותר. כן רציתי לקחת חלק, עכשיו שאתה מדבר על זה, באמת אין לי בעיה עכשיו כמה ימים לבוא ולתת יד. וואו, אני אשמח ממש. באמת, כל עזרה תעזור. אבל הנה, אני מצאתי את המכתב הזה. אני קורא ממש קטע קטן. הרבי אומר, והפלא גדול עוד יותר, בהתבונן אשר כמה ארגונים בארץ הקודש תיבנה ותיכונן, שלא הייתה להם תמיכה
בראשית התייסדותם, ובכל זה נעשו חי נושא את עצמו, וגם בעניינים כספיים. זאת אומרת, הרבי, הייתי ממש מבולבל מהחובות שם, לא ראיתי את זה מסתיים, והיה לי גם את החובות, לא חשוב. היה תקופה, והרבי אמר לי, וזה היה מים קרים לנפש היפה, גם דברים שלא היה להם תמיכה, זה נעשה חי הנושא את עצמו, כשהנשמה נכנסת בתוך הגוף זה ידוע, הגוף נהיה קל יותר, זה מתחיל לתמרן, כאילו הרבי הבטיח לי, זה ירוץ בצורה שאתה לא תצטרך... לא צריך לדאוג, לא צריך... כן, ממש. וזה גם מתקשר עם איך אני הצלחתי לדחוף את הפרויקט הזה בתוך הלוז. אני לא יכול, אתה יודע, בסופו של דבר הרבי אומר, עניינו העיקרי של תומים זה לימוד התורה, אני לא יכול למחוק עכשיו את כל מה שכתוב, ולטעון שזה... כן, לטעון שזה תקופה של עת לעשות להשם. עוד שאתה בזה גם יחסית די לבד. כאילו, אמרת שעוזרים לך, כן, אבל אתם לא הרבה. אני לא יודע אם זה יישמע קצת, אבל כאילו, הסדר הוא, נחשון בן המנדב לא קרא את הים, זה האמת. אם אתה לומד חומש כפשוטו. הוא קפץ, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עושה את הנס, ראיתי את זה ממש בצורה שהתפוצץ לי המוח. הקדוש ברוך הוא יקרא את הים, פליז תלחץ על הכפתור. הקדוש ברוך הוא קרא את הים בפרויקט הזה בצורה הכי מטורפת שיש. למרות שאני לא מצליח להבין איך כספים מגיעים אליי. בדרך הטבע, בדרך לא בטבע, בשקלים, בדולרים, ביורו, בצ'קים, במזון, בתרומות, אני לא יודע, אבל זה היה כזה, הקדוש ברוך הוא יקרא את הים. אבל היהודי, תעשה משהו, כאילו, משהו, קפיצה אחת למים. באמת ראיתי את העזרה של הרבי למעלה מדרך הטבע, כמו שהרבי הבטיח. אחרי תקופה מסוימת, ברוך השם, חיסיתי את כל החובות, התחיל להיות כסף, בחורים הביאו לי כרטיסים כחולים, אתם תדעו מה זה שתגיעו לקבוצה. שתגיעו לקבוצה ולגיל 21. כן. ולא תהיו אזרחים אמריקאים, כל הגדרות ובעניין. ברוך השם, ניסים למעלה מהטבע. ברוך השם. כן, ואני רוצה טיפה לחזור לחלק מהסיפור הזה. אמרת שבדקת לבדוק רעלות פנים ועוד כמה דברים, על בגדול במרכאות לשבור את מתקן של הטביעת אצבע, כן. אגב, דבר שנעשה כבר בעבר. כן, קרה בפ"א? אני חושב, כן. באחד מהשנים. לכן חשבנו ישר בכיוון הזה, ולא בכיוון יותר ידידותי. במחשבה לאחור, אתה שואל מה אני... במחשבה של תומים. כן. באת לאחור, אתה חושב שזה... אם זה היה קורה, זה היה נכון לעשות את זה? אני אגיד לך, הסיפור הזה דחף אותי לברר באמת לעומק את כל העניין שם. יש איזו טענה ש-1414 צריך לספק אוכל לכולם בחינם. הטענה הזאת מתבססת על איזו הבנה, לפי הבדיקה שלי, הבנה שגויה. שהישיבה מקבלת כל מיני תקציבים כאלה אסטרונומיים, מגניבים, ובעצם מבריחים הרבה כסף, וקונים ארמנות פאר על הגב שלנו. הטענה הזאת היא לאחרי בירור יסודי, שלי על כל פנים. שוב פעם, יכול להיות שכל האנשים שאיתם דיברתי שיקרו לי, אבל לא נראה ככה. על פי מה שאני בדקתי, הישיבה נותנת כמה שהיא יכולה. הרעיון הכללי לסגור את החדר אוכל, לאפשר רק לבחורים שיכולים להירשם, להיכנס, זה מחשבה נכונה. כן, לצמצם בהוצאות. כן, זה חוסך הרבה הוצאות. זה מונע מאנשים שלא אמורים להיכנס בכלל. גם כן. אני כמה פעמים ראיתי איזה הומלס נכנס, לא שרע לי יותר מדי, כן, מי כל דכפין יתה ויכול, כן, אין לי בעיה יותר מדי, אם לי זה לא פוגע באוכל, אבל בסוף היום יש מישהו שמוציא את הכסף הזה. כן, אבל אני חושב שגם מעבר למעלה הגשית, כמו שאתה אומר, במעלה הגשמית שאנשים פשוט, שזה חדר אוכל של ישיבה ולא איזה בית תמחוי שיכול לאפשר לדברים לא נעימים לקרות, אני רואה בזה מעלה רוחנית. הגיע מצב שבן אדם כל כך יודע ש1414 פתוח, הוא מזכיר דירה, סומך על 14, יוצא לו יותר זול ממי שנרשם לישיבה, ואז בעצם יש איזה מקום שאתה נדחף, אתה יודע מה? אולי אני לא יירשם. גם נוח לי כאן. כן? ואני רוצה להגיד, יש מעלה אסטרונומית, אינסופית בלהירשם. בפן הכי פשוט, אתה נרשם לישיבה של הרבי, הרבי לוקח עליך אחריות. בכל העניינים, וראינו את זה גם בעניינים בריאותיים. כל אחד יקח את זה עניינים בריאותיים, פשוט. עניינים בראש. אתה רואה את העשייתא דשמיא שיש לך כשאתה רשום בקבוצה, אתה תחת ההנהלה. זה לא סתם איזה אקסיומה, זה לא על הדפים. זה משהו מאוד מאוד מוחשי, וגם נותן לך משנה תוקף בהחלטה שלך. כמה אתה מרגיש תחת ההנהלה? או שאתה מרגיש שהזכרתי דירה עלה בבעלה. אז ברגע שהישיבה סוגרת את החדר אוכל ואומרת לך, תקשיב, אם אתה רוצה להגיע לכאן עצמאית, אתה תצטרך לשלם לעצמך אוכל, זה דוחף עוד יותר בחורים, ועוד יותר בחורים להירשם, לעשות את זה בצורה הנכונה.
כן, זה עוד כמה ג'ובקות, אבל זה משהו שמאפשר לך, נותן לך את המסגרת החיובית, שכל כך חיובית וכל כך טובה, כמו שדיברנו לפני זה. ובאמת שלא בקטע של לתפוס צד או משהו, אנחנו לא באנו לתפוס כאן צד של אף אחד, אנחנו באנו לדבר על זה כי אתה זה שעוסק בתחום הזה, אנחנו לא רוצים כאן לתפוס צד של מישהו חלילה. העניין הוא שמאוד חשוב שבחור כן יירשם לישיבה, כי זה הישיבה של הרבי וזה הדבר הכי טוב שהוא יכול לעשות לעצמו. וזה לא משנה כמה הוא משלם או איך הוא משלם, ואם מרוויחים כסף על הגב שלו שזה סתם עלילות, לא צריך להיכנס לזה יותר מדי. בסוף היום צריך לדעת שאם הרבי רוצה שנירשם לישיבה, אז צריך להירשם לישיבה, ואין על זה על מה יותר מדי להיכנס בזה. כן, נכון. אני יכול להגיד למשל גם על חברים שלי, לפעמים שאתה רואה את ההבדלים, על בחורים איך קל להם יותר בפן של הסדר יום, לשמור על הסדר יום כאשר הם בדירות של קבוצה ורשומים במערכת, מאשר שהם יהיו בדירות שמזכירים לבד. זה משהו שהוא... יש אנרגיה שונה כבר, כשאתה נמצא בפנימיה של קבוצה, אם זה 1414, 755 או דירות של הקבוצה. וכמו שכבר אמרת לי, שאתה למשל, יש בחורים שאתה מעיר אותם בבוקר, זה עבירה מאוד שונה, כדי שיהיה משהו שיתרום לסדר יום. אז זה מאוד חשוב, כי זה גם איפשהו משהו שתופס אותך. אני למשל, יש לי היבטים שאני אומר, לא, אין לי כוח ללמוד, אין לי כוח להיות כאן, בא לי לטוס עכשיו עם חבר, בא לי לנוח איזה שבוע, אין לי כוחות, ואז אני נזכר שכאילו, גם ההורים שלי משלמים עליי כאן סכום כסף, שהם מצפים שיהיה משהו שאני אחזיר בתמורה, וגם אני רוצה להחזיר משהו בתמורה, כי הם משלמים עליי את הסכום כסף הזה. אז זה חשוב מאוד, והמסגרת הזאת היא מסגרת איפושהי שהיא יכולה לתרום לך הרבה. כן. באמת, זה בפן, אתה הסברת בפן התודעתי, אבל זה גם בפן הפיזי. כאילו, בפועל, יש סדר אשכם, כל 755 טרנסים, אתה מבין? בום בום, אחי, ניגונים, אחי, בשיא הווליום. אבל כשאני מגיע להעיר את החברים שלי, אחי, שהם ישנים בדירה פרטית, אני יכול להגיע ב-12, 1 בצהריים, על פנים, כאילו, 12 בצהריים, אחי, דירה שקטה, דירה אורות קבועים, אתה מבין? אז בפנימיה זה נותן הוואי שונה לגמרי. הוואי, מודעות שטורים, אתה מבין? אף בחור מהטעם ארגוני סדר אשם לא הולך לתלות בדירות הפרטיות, כן? ברור שמי שרוצה יקום גם בדירה פרטית, אבל כל הוואסה... גם שם הם יכולים לתת בראש, כן? כן, כן, יש לי חבר באמת שבדירה פרטית ונותן בראש בצורה מטורפת, אבל לא צריך לנסות להקשות, לא צריך לנסות להקשות, כן? צריך לעשות את זה בדרך הכי קלה, בדרך הכי קלה זה גם לא לחוות את קבוצה על הצד הטוב ביותר. ולכן לגבי, שואלים אותי, מה אתה עושה שנה הבאה? אתה ממשיך? אתה זה? אז התשובה היא, אני לא ממשיך. אני חוזר לארץ. אני חוזר לארץ. ואני רואה דווקא משהו חיובי, בזה שידעו שאין אלטרנטיבה. תירשמו לישיבה, חבר'ה, באמת תירשמו לישיבה. גם ארוחות שאנחנו מרגישים, זה תלוי בתרומות, יש לך מקום, 1414, מספק ארוחות באמת טובות. 3 ביום, כן, אז אתה צריך להיות קצת פחות בפונק. ברור שאם אתה תדמיין המבורגר, אז פתאום תסתכל לארוחה ב-1414, תגיד, מה, זה לא טעים ולא זה. אם אתה לא מפונק, אחי, זה אוכל בריא. 3 ארוחות ביום, באופן די יציב. אין כזה שאם אין תקציב אין ארוחה. יש תקציב ויש ארוחה, יש בזה משהו מאוד יציב. כמו שאמרת, גם הזכרת את כל המהות הרוחניות שבלהירשם. זאת אומרת, יש משהו מאוד מאוד חזק, חיובי, ואתה יודע מה? אולי הכרחי להירשם. אז כל מי שמאזין לפודקאסט הזה ויש לו התלבטות, כן, תירשם, אחי. חד משמעית תירשם. כן, גם בנוגע אמרנו בעניין של הסדר יום בהתחלה, לגבי ארוחות בוקר, שאתה נשאר שבע, למשל, אפילו עד איזה 4 בצהריים. באמת שבפורטין אתה כן יכול להיות שבע, אתה כן יכול להיות מבסוט מהאוכל שיש שם, פשוט עניין של הסתכלות. יש פעמים שיצא משהו לא טוב, כן, אפשר להבין. אבל בדרך כלל האוכל שם סבבה. אני רוצה קצת לחזור אחורה, כי זה מה שאני ראיתי על עצמי ואני ממש רוצה לתת אותו כהמלצה, בקשת אישורים. זה הדבר אולי הכי קשה מבחינת אגו. בפעם הראשונה שהייתי צריך לצאת, ותעשה לי איזה מחשבה בראש, תבקש אישור מהמשגיח לפני שאתה יוצא. ואני למדתי בדעת, תקשיב, בדעת, אם אתה תבקש אישור מהרב, אז הוא איך יבדוק לך חום, אתה מבין? זה כל כך לא נהוג. אבל... אני הייתי שולח למשגיח שלי ב7 בצהריים, 7 בערב, יום ראשון, הרב אני ברופא שיניים. לך לרופא שיניים ב7 בערב, יום ראשון, נראה אותך.
אז אבל, סטסה לי המחשבה הזאת, אני זוכר, יש לי תמונה בראש, כאילו, זה רגע משמעותי עבורי, אז יש לי תמונה בראש, אני יורד מהמדרגות של הבימה, ואני רואה את המשגיח, ותעשה לי מחשבה, אני צריך לבקש אישור? כן, אמרו שכן, אבל קבוצה, ויש לי כזה פתאום כזה, אחי, מה יש לך? כן, שתחרר, והמחשבה הזאת, כל כך הצלחתי לתפוס את מי שאמר אותה, היא נאמרה בכזה סאונד של פריקת עול, זאת אומרת, תפסתי אותך. אני הולך לבקש אישורים, כי בפרט הקטן הזה, אני מתבטא בעצם עניין מאוד הרבה יותר גדול. הלכתי למשגיח, לא היה לי נעים, אחי. אני יכול להגיד לך לכל מי ששומע. להגיע למשגיח, להגיד לו, אני יכול לבקש אישור לזה, ואתה יודע שאתה, אתה מבין, אולי הבחור מספר 10 שמבקש, אחי. לא יודע, מהמיעוט שמבקש אישור. אבל הבקשת אישור היא... לפי הספר. כן, היא לפי הספר, זה ודאי. אבל בפרט אני חושב, העניין הפסיכולוגי. אני מבקש אישור, יש פה סדר, ואני מבקש לחרוג מהסדר. הסדר הוא משמעותי עבורי, ואני מבקש לחרוג ממנו. וככה גם, שמתי לב שאני ממספר הרבה יותר את היציאות שלי. אני שם לב ליציאות, בחור שלא מבקש אישור, יוצא, בא, נכנס, הוא לא שם לב שהוא כבר, נאמין, 50 פעמים הוא הולך נכנס. הבקשת אישור היא בעצם איזה, אני זוכר, ביקשתי היום 4 אישורים, ואין בושה, אם אתה צריך לבקש אישור, תבקש. באמת, תבקש. כמו שאמר, אני מדבר הרבה על סדר, אני רוצה קצת להדגיש, יש גם איזה חוסר סדר שצריך לדבוק. אחי, מתחיל לחוב לך הראש. מבין? יש לי חברותה. אין שום בעיה לקחת את הפלאפון, להגיד לחברותה, שומע, כואב לי הראש, לרדת למטה, ולבקש אישור, לשבור שגרה, ודאי, גם בנושא הארוחות בפורטין, דיברנו על זה. פורטין מספק ארוחות טובות, כן, חד משמעית. האם יש מקום לשים מדי פעם איזה המבורגר? איזה משהו טוב, כשרות טובה, לשבת עם חבר, להתפנק? יש לזה מקום ענק. לשבירת שגרה, אני לא אגיד מקום ענק, שלא יעשו לי מהשבירת שגרה יותר ממה שעד שגרה. יש מקום לשבירת שגרה. כן, יש מקום. אני עכשיו מרגיש וואלה, טיול, אחי. כן, טיול. היינו יוצאים, חבר'ה, לונה פארק, מבקשים אישור, הכל מסודר. הייתי שולח למשגיח, בגלל שכל השאר החבר'ה שהיו יוצאים איתי לא מבקשים אישור, הייתי שולח לכולם. רשימה בשביל אישור. כן, אני אגיד לך משהו גם קצת מבהיל. אני לא יודע אם הרבי מסכים לדבר ככה, אבל באופן די מוחש, בחורף יצאנו לסקי כמה פעמים, ובאופן יותר מדי בולט. הקבוצות שקיבלו אישור חזרו בריאות ושלמות. הקבוצות שיצאו בלי אישור... חזרו בשן ועין. ממש. וזה לא בגלל שיש עונש, הרבי הרבה פעמים חוזר לזה. עונש ביהדות הוא לא עונש. המציאות היא ששלג, סקי, זה ספורט מסוכן. אם אתה נתון לטבע, יצאת כאדם פרטי שנתון לטבע, אז הסטטיסטיקה אומרת שאתה שוב, נופל, מעקם איזה רצועה, אתה לא רגיל לזה, אתה מגיע ישראל, חוטף איזה זפת בראש, איזה פה, איזה שם, הולך עם איזה, מורח משחות. אבל כשאתה מבקש אישור מהרבי, המשגיח אומר לך כן, הרבי נתן לך אישור כן, צא תתאוורר. זה גם עושה לך מיינדסט, קביעת תודעה מאוד מאוד ברורה. אני יוצא עכשיו להתאוורר, למען העניין, למען הקבוצה. הדברים האלה ממש משמעותיים, אבל בקשת אישור. בקשת אישור, זה לא יותר מדי, ואתה גם לא צריך להגיע למשגיח. אתה תיקח את המספר שלו, בתחילת השנה, הרב מבקש אישור לאחר, לפעמים אני שולח לו הודעה, מבקש אישור לאחר 3 דקות. כן, 3 דקות, אני אומר לך, ואני אומר לך, ויש לי את הקול הזה, אתה צוחק עכשיו, ולפעמים יש לי קול בתוכי שצוחק. מה, אתה רציני? מה, אתה מהפנאטים? שיש סדר. אחי, זה בשבילי. יותר בשביל המערכת. זה בשבילי. אני מקבל קונטרול מאוד מאוד ברור על סדר יום שלי. באמת, המלצה מאוד חמה לכל מי שמאזין עכשיו. פשוט להקפיד על בקשת אישורים. אוקיי, אז עכשיו בעצם אנחנו חותמים את הפודקאסט שלנו, דיברת ממש יפה. באמת התחברתי להמון נקודות, הכנסתי שאתה מכניס בי טיפה. אבל בסדר, זה טוב, תמיד צריך לשמוע את האמת. חשוב לפעמים גם לשמוע דברים שבאים לקדם אותך. אז יש לנו כאן פינה שאני נותן לך עכשיו כמה שאלות, ואתה צריך לעלות עליהם מהאינסטינקט הראשוני שיש לך בראש. בסדר? אז אני מתחיל, אתה מוכן? מוכן. רוצה לעשות לחיים לפני זה? אדרבה ואדרבה. אני כבר לקראת הרביעית, ברוך השם. לקראת הרביעית, לקראת 4 לפנות בוקר, כל העניין. חיים בבוקר. יישר כוח על האירוח, מאור, זכות הרבים תסייע בידך בעזרת השם. חיים. אמן, תודה רבה. אוקיי, אז אני מתחיל. ניגון רגוע או ניגון קצבי? תלוי. אני חושב רגוע. ללמוד עם החברותה ממולו או לידו? ממולו חייב לראות הבעות פנים, כל העניינים. לחיים, צהוב או לבן? צהוב איכותי. בשעה שאתה לומד, אתה מדבר ואז לומד או לומד ואז מדבר?
בדרך כלל מדבר ואז לומד, אני חושב שהזכרתי את זה בהתחלה. מה אתה הכי אוהב ללמוד? חסידות, אבל מעובדת. אני רואה ערך מאוד שזה כתוב בעברית, כי בסופו של דבר מי שצריכה להקשיב זה הנפש הבהמית והיא מבינה עברית. מתי הפעם הראשונה שהגעת ל-770? בחיים שלי, תשס"ט. ס"ט? כן, שנת הקל. בהיותי בן 6, אני חושב. יש לך החלטה טובה שאתה ממליץ לקבוצה? קריאת שמע על המיטה ליד החדר של הרבי, זה 60 שניות, אבל אני חייב להרחיב, או שאסור לי. נקודה. אי אפשר לאבד אם כל לילה אתה נעמד מול נשיא הדור, מול האבא שלך, ומספר לו מה עברת היום. אי אפשר להעביר שבועיים בשכחה עצמית, אם כל ערב אתה אומר לו מחר יהיה טוב יותר. זה מעמיד אותך מול עצמך בעיקר, וזה ההחלטה הכי גדולה שאתה יכול לקחת. קריאת שמע בסוף יום בידית של הרבי. יש איזה משפט חסידי שתקוע לך בראש, וואו. שמראה לך את הדרך. יש משפט של הרבי הרייץ שאני אוהב לחזור עליו. חסיד מדבר, חושב יותר מאשר מדבר, ועושה יותר משתיהם. יפה. במילה אחת, מה זה קבוצה בשבילך? אני אתן לזה דוגמה. אתה יכול גם. לאורך כל 6 שנים בישיבות, או אפילו תכליל גם את הבית ספר, אתה ממלא איזה בקבוק. ממלא בקבוק בכל הדברים הטובים. קבוצה זה הפקק. לאו דווקא שתלמד פה דברים חדשים, אבל זה מה שפשוט יבטיח שאתה לא מאבד את זה. לא משנה איזה טלטלה הבקבוק יעבור, אתה חתמת את זה כי החלטת באופן עצמאי שכל הדברים הטובים האלה הם שלך. אתה רוצה לקחת אותם להמשך כל החיים שלך. יפה מאוד. אתה מעדיף תשרי או י' שבט? י' שבט, תשרי בלגן. חסידות בוקר או חסידות ערב? בוקר, בוקר, בוקר. רמב"ם, 3 פרקים או פרק 1? 3 פרקים. התחלת כבר להלחיץ אותי מקודם. מה החלק האהוב עליך בתפילה? פסוקי דזמרה. צריך לבחור מתוכה. אם אתה רוצה. הללי נפשי את השם, קטע אחרי אשרי. נגלה או חסידות? שתיהם, חסידות. לפתוח בית חב"ד או לחיות בקהילה? לפתוח בית חב"ד בקהילה. יש עליך ניגון שהוא אהוב? כל דודי. איזה ישיבה שלא למדת בה היא אהובה עליך? וואלה, צפת, אם הייתי חוזר בזמן, הייתי רוצה לעשות שם סיבוב. היית רוצה לעשות סיבוב או ללמוד שם? סיבוב. סיבוב, בסוף היום זה השגחה פרטית. בסוף היום זה השגחה פרטית, איפה שלמדת. כן, חד משמעית. אתה מהחזק, אתה דמות מפתח שם. מה אתה לוקח איתך מקבוצה לחיים? הכל? שלא תהיה במטבח כל החיים, אה? גם, אתה יודע מה? גם. החיבור הזה בין הגשם לרוח, מה קרה? אם היית יכול לומר משפט אחד לבחור שהוא שנה הבאה הולך לעשות קבוצה, מה היית אומר לו? 3 חודשים ראשונים, אל תצפה לתוצאות. תזיע כי אתה זורע. תקצור אחר כך, אבל 3 חודשים ראשונים, אתה לא תראה תוצאות. זה פשוט להזיע באמונה שלמה, שתראה תוצאות אחר כך. אוקיי, תודה רבה לוי יצחק. בכיף, תבוא כל יום. אז זהו זה הפרק שלנו להיום. אם משהו נגע בכם, או שאתם רוצים לשתף אותנו במחשבות שלכם, תרגישו חופשי לכתוב לנו איפה שנוח לכם. עד לפעם הבאה, תמשיכו להיות טועים במעשיו. תודה רבה. בכיף, יישר כוח עצום לך ולפרויקט, לחיים. תודה רבה. אחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם.